זה לשרוד את התופת הזאת. תרשמו כבר עכשיו באתר או באפליקציה תרשת 13. העונה הבאה היא לא VIP? לא VIP. די, מספיק, אנונימים. אני רושם. תהפוך, לייצר, צריך לייצר חדשים. אני אמרתי לבן זוג שלי, הוא אנונימי, שילך להירשם. היה אנונימי. חובה. אוקיי, דברי. טוב, היום תצא לדרך בנמל תל אביב צעדת הפסולת הראשונה. מה זה? זה מצעד אופנה שעשוי כל כולו מהמשאב הכי גדול בטבע, הפסולת. אז איתנו שי לב, רנה רזי, בת השמונה, שעיצבה, שימו לב, היא ממש לובשת אותו, בגד מרשתות של גבינה בולגרית. ומי שיושבת לצידה הוא סבתה, רחלה רזי, שאחד התחביבים שלה הוא לאסוף אשפה. בוקר טוב לכם. היי, היי. שלום. מה שלומך? זה לא לאסוף אשפה. לא לאסוף אשפה, לא לזרוק אשפה, נכון? לא ללכלך, לא לזהם. רגע, שאני אבין, את אגרנית מה שנקרא? לא. לא אגרנית. זה מה ש... איפה הדברים שהבאת לנו? איפה הם? לקחו אותם? לא יודעת, לקחו אותם. איפה השקית שלה? איפה השקית שלה? בן אדם, איפה השקית שלה עם הזה? אני, כשהילדים שלי היו קטנים, אז הם היו בגנים, היא לא בגן. היא חינוך ביתי. חינוך ביתי, את לומדת בבית. לומדת בבית. עדיף. וכל פעם היו מבקשים גרוטאות. אז הייתי מביאה להם, והם היו מביאים יצירות. בשבילי זה היה יצירות. והגעתי לידי מסקנה, שבשביל מה לקנות צעצועים, בשביל מה זה כשהילדים כל כך אוהבים את הדברים האלה. הם באים אליי, אין צעצוע. זה הכל על השטיח, פה יש שקית, פה שקית, והם עושים לעצמם. זאת ישר טורפת, למה יש לה עין... לה ויז'ן. כן, יש לה משהו אופנתי כזה. תספרי לנו איך עלה לך הרעיון לעצב את הדבר המקסים הזה שאת לובשת? אז אני בחוג תפירה. אוקיי. ואז המורה שלי שלחה לאמא שלי תאמי שיש את הצעדה לאיכות הסביבה. וחשבתי, יאללה, יש לי הזדמנות פה לעשות, זה משהו חשוב. איזה כוכבת. ואז חשבתי, מה אני יכולה לעשות? ואז הלכתי לצפת שלי. יש לכל מיני, יש לה גרוטאות שלה. הנה, מה יש לסבתא למשל? מה יש לסבתא? וואו. מלא דברים שהיא שומרת, אבל... זה לא רק שומרת בשבילהם, יש פה מחזור גם. וואו. זה אל תגלי. זה פרצוף דפק. אל תגלי, זה חדש אבל. רק נשים יודעות מה זה. גם גברים. נראה לי מהצחוק הזה, גם חשפנו הכל. לא, אני בטעם. יאללה, אז הלכת לסבתא, ובחרת מבין כל האשפה. חשבתי ממה אני יכולה. מה יש חורים שאפשר לתפור אותם. ואז לקחתי את אלו. וזה קצת קשה, כי יש פה את החורים וצריך לתפור הכל ביד. תפרתי את הכל ביד. כל הכבוד. וואו. מה זה תפרת? לא... היא חיברה ביניהם, אתה רואה? כן, מחוברים חוט כזה כסוף, נכון? כן, נכון. למה לא הזיכונים קטנים? אני חשבתי עם מה לעשות, ואמרתי, זה יראה כמו תחפוץ, זה אמור להיות בגד. אז התחלתי לתפור, ואז תפרנו עם חוט ומחט, תפרנו פה, את זה. כן. אוקיי. Okay. עשינו כמה סיבובים, וככה יצרתי את זה. את יכולה להכין שנייה ולהראות לנו גם את הגב של זה, בבקשה? בהתחלה, מה? תסתובבי. תעמדי, תסתובבי. אוי, זה... זה מכוך, זה מכוך מהמם. זה מכוך מרשתות של מכה בולגרית. לא, היא עשתה גם חצאית, אבל היא החליטה לא להביא אותה. אוקיי, יש גם חצאית לעניין הזה. אני הכי אוהבת את הכובע. אני ממש רוצה אותו. רגע, אפשר... אפשר. מדידות? כן. את יכולה להעביר לאברי? ראות הפשניסטה שלנו, אני... איזה כישרון. נכון? איזה יצירתיות. אלה קייט מידלטון. בול, בדיוק. ועם הבלייזר. אוי, מולדים בול. חיית לבן. אוי, סליחה, חשבתי שזה... לחולצה שלך, לז'קט. אוי, נהדר. ככה, לצד. יפה. הלו, קייט. קייט, נורא יפה. בואי נראה. מידלטון. רגע, את הולכת לצעוד עם זה היום? זה דוגמנים. תחזרי לשבת שישמעו אותך. אני הולכת עם החיילת שלי לצעדה, וגם הכנו שלטים אתמול בערב. בואי נראה חלק מהדברים שיהיו בצעדה, בסדר? אוקיי. יש מיקרופון איזשהו? בואי. לכי עם אברי. אהלן. שלום. שלום. וואו, אתה לובש ז'קט שעשוי מבדלי סיגריות. בדיוק. זה מסריח משהו רע ביותר. איך אתה מצליח, אבל...
מה? אז קודם כל, ז'קט הזה הכינה תאהב לננקה, שהיא אומנית מטורפת ולקלין נבט. והם ילבו לי אותו לטובת המצד. מדהים. זה ממש. זה מדהים. אני קמתי את המצד הזה. אתה קמת את המצד? כן. וקוראים לך? בר סטפנסקי. אני קמתי גם את Creative Change, שזה עמותה, לא עמותה, זה גוף, שאמור לקדם את המודעות הסביבתית בעזרת אומנות, בעזרת סרטים וכאלה, ועשינו את המצד המדהים הזה. כמה אנשים יהיו מצד היום? בסביבות ה-15, וזה רק מה שנרשמו, כי יכול להיות שגם יביאו... איפה זה קורה? מתי? זה קורה מנמל תל אביב, בשעה 12, עד חוף גורדון. בתקווה של ירד גשם ובלגן. גם גשם לא יוצר את הפלסטיק. קבל את חליפת אריזות גולדה, שקיות גולדה, זה שקיות גולדה. איזה יופי, אתה עשית? לא, הבזוג שלי רמי סבג ויונתן פישר, בוגרים בצלאל. דבר למיקרופון, שישמעו אותך. רמי סבג ויונתן פישר עיצבו את הדבר הזה. נוח? ממש. כן? היית הולכת את זה למסיבה? בטח. בטח, גם אני. וואו. אני רוצה את הסמלה שלך, בגדול. אני יצאתי החוצה לשירותים. שקיות של שיין. ואני ראיתי את זה, ואני אמרתי, וואו, איזה סמלה. תורבות אצלנו בבית, השם ישמור, את עשית? כן, זה פרויקט גמר שלי בתיכון. וואו. כן. מאיפה הסתכלת אותך בשקיות? פרסמתי באינסטגרם, אספתי את החברות שלי, גם מהזמנות שלי היו. סיבוב. יוצא מן הכלל. זה נורא יפה. נהדר. את? אהלן, איך קוראים לך? אלנה. איך קוראים לך? הכל אמרנו? בר פרסי. ואת? אלנה. אה, ארלינה. ואת עשית מי? מי שעשתה את זה זו אופיר לוי ומאיה פליישמן, שהן מעצבות, ומכינו סמלה מגזרים של עיתון של איקאה. אוקיי. סיבוב? טוב, זה רעיון. נוח, היית הולכת עם זה? סופר מגניב. קצת פחות נוח, אבל בטח שהייתי הולכת. אז כולכם תצעדו היום במצעד שיוצא מנמל תל אביב בשעה 12. את גם תלכי? כן, אני אלכת עכשיו. ברור. אני מזכיר לך. תודה רבה, זה היה... תודה, שי לב, רן ארזי, תודה. יפה. תודה, אנחנו יוצאים לאף... רעות עכשיו. סליחה, לא יוצא עם סקה. עכשיו רעות. היי רעות, הנה הפאשניסטה שלנו, נדבר טיפה על בגדים. טיפה יותר... מה קרה השבוע ומי התלבשו בעקבותיו? אני מתה על הפתיח הזה, שתדעי. עד שכולם ידקלמו את זה. את הפתיח שלך קודם? אין לי פתיח.